הרבה, הרבה, כפיים לדובי שושן! קיבלת את השמינים שלי פה? משעשע אותנו! חוץ ממך? וואי, לא, אני חייב להגיד, פעם אחרונה שבאו כל כך הרבה אנשים לצפות בי ודבר, זה היה בבר מצווה שלי, אבל בניגוד לבר מצווה שלי הולכות להיות הרבה פחות כיסויות, כן? סבתא לא הגיעה? אז אני דודי שושן, אני אעצור אתכם פה, אני לא רוסי, אוקיי? רק נראה ככה? אני מרוקאי! מרוקאי שלם, כן! עכשיו אני לא יודע להגיד לאנשים שאני מרוקאי שלם, כי אני לא נראה, אבל זה תמיד מפתיע אותם. תמיד הם נכנסים לשוק, כאילו אנחנו בסרט אימה והם מגלים שאני הרוצח. אתה מרוקאי? לא. לא. אבל אני מרוקאי בלי, אמא שלי תעיד על כך, אם הייתה פה. אני לא אוהב כדורגל, מטבוח הזה חריף לי, אני לא יודע שיש בש, אני קורא. כשהייתי קטן בבית של סבתא שלי, היו את כל ה... יש את התמונות נבחרת של כל הרבנים המרוקאים, יש את הבא בשר לי כמו סטיב ג'ובס כזה. כשאני נכנס ואני מסתכל, יאס, איזה גנדלף, נכון? זו פעם אחרונה שהזמינו אותי למימונה. בבקשה תחזירו אותי, אם את שמעת. לפני כמה ימים ראיתי שלט כזה על עמוד שיעור פרטי באורגנית. עכשיו, הקטע שקראתי את השלט לא נכון, וחשבתי שכתוב שיעור פרטי באורגיות, ובואו אני אגיד לכם מה לי את השיעור ניסיון הכי מביך בעולם. אני נכנס לשם, תגיד, לא אמורים להיות פה עוד אנשים? וכן זה עושה לי, לא, איך זה אחד על אחד? אוקיי. עם שיעור 7 הבנתי שהוא מלמד אותי כלי נגיס. חשבת שהוא מלמד אותך אורגנית, אמרתי לו, לא יודע, אולי, אתה יודע, אתה באורגיה, אתה מתעייף, אתה קם לנגן, יש לזה רוטציה, אתה עושה קורנויות. אני לא יודע מה הולך בסצנה של האורגיות, בשביל מה אני עושה קורס, כן? כשהייתי קטן, לימדו אותי שאסור לשקר, שזה לא יפה לשקר, תינוק יועץ מחאף וזה, אבל כשאני גדול, כשאני מבוגר, סליחה, אני עדיין לא גדול כל כך. אומרים, זה לא מצליח. בכל זאת, כשאני מבוגר, אני מבקש להגיד את האמת, זה חרטה, אף אחד לא רוצה לשמוע את האמת. אם אני אגיד, אני אומר לחבר שלי, בוא'נה, אתה כזה הומו, אין לי זה שום בעיה, הוא לא נעלם, הכל בסדר, הכל סבבה. אבל אם אני אומר את זה להומו, בוא'נה, אחי, אתה כזה הומו, מה זה, שאני איתך? ככה מדברים לליילי? אם אני אומר לרוסי, רוסי הוא נעלם, אם אני אומר לערבי, ערבי הוא נעלם, יש פה אנשים עם כלבים, מישהו פעם בא לכלב שהוא אמר, היי כלב, בוא הנה, וואלה, אבא שלך כלב, ואיפה הביצים שלי? אבל מי הכי לא אוהב לשמוע את האמת? נשים! נכון, נשים! נשים, אתם לא אוהבים לשמוע את האמת. הנה, כבר מה שאני אומר עכשיו, אתם לא אוהבים לשמוע את זה. אני אתן לכם דוגמה. לפני כמה זמן הייתי עם מישהי, שכבנו, היה אש, אפילו שברתי שיא אישי, עם יורשה לי. אז אחרי ששכבנו... כמה זה היה? 42. טוב! איתו, אז שכבנו וזה, ואחרי זה אנחנו יושבים כזה במיטה, ואני מסתובב אליה, מלטף אותה בראש, מסתכל על בעיניים, נו, איך היה, היא מזדהנת. אני לא יכול לשמוע את זה. אני לא יכול לשמוע את זה. מה זה אומר? גם אני מזדהן, אני מזדהן. זה נכון, זה אמת. הנה עוד דבר שהיה לי בחורה, אוקיי? נפגש עם איזה ידידה ואומר לי, אז האקס שלי הוגה עליי ודיברנו, נחלנו. בקיצור, הפסקתי להקשיב פה בערך. אז אחרי דקה כזה אומר, טוב, את יודעת למה הוא בא אלייך באמת? לא, למה הוא בא אליי? הוא בא בשביל הסקס. לא נכון, די, איזה מגעיל אתה, מה פתאום? עכשיו, היא הגיבה כאילו זה חדש לי שגברים רוצים סקס. באמת? באמת? אני אגיד את זה ככה, אם את אישה בשנות ה-20 לחייך, וזה חדש לך שגברים רוצים סקס, תורידי ספירה על אמא שלך. היא לא הכירה אותך לעולם הזה. ומה היא אומרת לי? זה הכי מעצבנות, היא אומרת לי, לא. אתה לא מכיר את יוגב, הוא שונה. אהה, בטח שהוא שונה, הוא הצליח לעבוד עלייך, בן זמן.
בואו נסביר את זה ככה, אוקיי, נשים תהיו איתי. אם יש לו אשכים, הוא לא שונה. אוקיי, אתם אנשים, אתם לא יודעות מה זה כשיש לך אשכים, כי לכם יש ביציות, וביצית פעם בחודש נכנסת לה לתוך הרחם ומקפצת לה כאילו לטירה מתנפחת, והכל בסבבה. כשיש לך אשכים זה כלא עוד וכלא קטרז שמסרעים, והם כועסים, והם בתוך האשכים צפופים כאלה כועסים, ומה הם עושים כל היום? תן לנו לצאת! תן לנו לצאת! למה קוראים לזה ביצים כחולות? כי זה מיליונים של אגרופים קטנים כאלה. בואי, כשביצים נכנס, יוצא מהשחלה, יש לה פאקינג חצוצות. אני אומרים, הוא צריכה אלזה. אם נעשים אשכים, אשכים אתם פותחים את השער והם בורחים, כאילו זה סודנים מרצח עם. הם רק מבחנים, כן? כל שיצור, כל שיצור הכי קטן ומתחילים לרוץ, רק בטל, בטל, הוא גרבץ. ועוד פעם זומבים של הווקינג דד שמתקבצים מסביב לצב הגדר, תקחו את כל אלה, תמלאו את אצטדיון טדי, זה אשך, רבותיי, ככה זה אשך. אז אל תגיד לי שהיוגב הזה שונה, שלרה. אני רוצה לספר לכם את הסיפור הכי הזוי, לא, סליחה, את הדבר הכי הזוי שראיתי בטלוויזיה, אתם רוצים? רוצים לשמוע? כן! אוקיי, טוב, קודם כל הדבר הכי הזוי שיש בטלוויזיה זה שיקוטי, עדיין עובד שם, אבל עזבו לי, נושא אחר. אני אוהב שנתנו לו משקפיים, כאילו חזות אחרת, תכלס הוא נראה כמו איזה סטאר מפונצ'ר. אוקיי, אז הדבר הכי הזוי שראיתי בטלוויזיה זה היה באמצע השבוע, אני כזה מזפזפ, ואני עוצר על תוכנית טבע. טבע זה דברים מעניין, יש חיות וזה, ובאה תוכנית על ספארי, והיה שם קרנף. עכשיו, משום מה, הקריין אומר שהקרנף לא הביא עוד קרנפים קטנים, הוא לא הזדבג עם הקרפיות בשורה. אז הביאו רופא כדי שיעשה הפריה מלאכותית. אז מה הרופא עושה? שם כפופת לטקס, ומתחיל לעשות בעל בקרנף. עכשיו, הקרנף, בוזון שלו מלחך עץ, מלחך עלים, והוא שמח, כי מתי עשו לו פעם ביד כשאיזשהו עם אגודל, כן? עכשיו, כעבור שעה, זה פאקינג קרנף, כן? עברה שעה, לא יודע למה אני צפיתי במשך שעה, אבל כעבור שעה, היד של הקרנף התעייפה, ואז היא באה, האסיסטנטית הנחמדה של הרופא. ושמה את הכופה, אני מתחילה לעשות הקרנף ביד, ופה זה קאבי. בונה, יכול להיות שאני צופה בפורנו? זה בחורה שעושה ביד, זה סבבה, אבל קרנף. טוב, אתם הגברים, אתם יודעים שכאילו הגולגול שלכם לא סגור עם להתגרות עד הסוף, הוא כזה, לא, מה זה? וכאילו עולה רק עד חצי טוב? מה, אני לא מבין, אני לא מסתכלים סכנים.